תרים כבר, כמה אתה מדבר? זה נראה לי אולי אבו נפחא. רוב הסיכויים. לא, אם הוא עושה לך נגיחות, וזה לא אבו נפחא. אין לו נגיחות, זה משהו כמו חרטה. אין לו נגיחות. אז אבו חרא. כאילו אני מושך סכין. אבו חרא. אבל איזה ענקית. כן, זה ככה. תעבור אותו על המים? כן, כן. תעבור אותו? תקש שרואים אותי בעין. אבו חרא, אבו חרא, ראיתי אותו. זה אבו נפחא, נכון? כן. באמא שלהם. זה לא משחררים אבל. למה? זה היה לכם להסיר אותו על החוף נמוד. יפה אבל שהוא לא גזר לי את החוט. תגיע, תפתח פה לסרטן, אתה גם כן. לפחות שיצא אז סבל. כן, כן. אבל איזה ענקי הוא. כן, אתה גדולה. כן, כמונה. אבו נפחא, נכון? כן, כן. לא, אבל זה משהו ארוך. בקטנה ארוך. אבו נפחא. כן, לא, זה נראה לי כמו מה שתפסנו מקודם, של הקריפים. לא, לא. אם זה חמורה זה לא עם הגן. אבו נפחא, אחי, אבו נפחא. לא, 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 לא. שום אבו נפחא. משהו יותר חמוד. חוץ מהצד אבל. איזה אבו נפחא מגיב. זה אבו נפחא? אבל איזה ענקית. עכשיו אני רוצה שהיא תתנפח. איזה באסה. איזה חיה מגעילה, תוריד לפה.